אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שתינו יותר מדי? לא, כולנו רואים את זה. מה זה? 5 עיניים. שיו! יואו! רוד, בלין. מה מה זה? זה, אמא? מה זה, ראית? יואו בנברות. ראית את זה? תראה, יש שם עוד. הנה, תראי שמה. מה זה? אמא, לדור, אמא. ג'ודאיזם, מה זה? זה סמלים. יואו. זה לא אמיתי. פזדיאס. מה זה? ראית את זה? אמא, מה זה?